לא מסוגל להוציא מילה. את העיניים, פתח לו את העיניים. לא יכול. תפתח את העיניים, רבי ארי. רגע. תפתח את העיניים רגע. מה עושים? ממש כמו בהוליווד נשלפים עזרים טקטיים ומישהו מגיש לדרי בצל. תבינו, תביא את בבקשה, רבי ארי. תחילה. לא רואה כבר בעיניים, לא רואה בעיניים כבר. בעזרת השם, מחר אתה תראה את האור הגדול, מבטיח לך. בשם השם, בעזרת השם, אתה תראה את זה. הבצל כבר לא חריב, כבר מרוב חציתי אותו, נו. בסדר, תלחץ עליו. שים מנגינה, נו. תיני ניי. עבדיה. שיצא לו דמות, תפתח את העיניים, רבי ארי. די. יש לך יותר מדי, נו. לא לי. לא, אבל תפוס את התמונה הזאת, אתה רואה את התמונה הזאת? אתה חייב לתפוס אותה, כן, בדיוק. רגע, הרב ארי, אל תתנדנד. בדיוק. די.